اوكي كبرين بخيم بايم لشهور مسبار شابوش از بود تخيل ميتي سكور شابوش عبر אנחנו עלינו על כמה שאלות מעניינים. שאלה ראשונה, מי הוא מדע נתונים? האם מדע נתונים זה מתמטיקאי, סטטיסטיקאי, אולי מתכנת? אוקיי, התשובה היא מעניינת. מדע נתונים הוא אדם סקרן שאוהב לעבוד עם נתונים, יודע להחשיב לנתונים, יודע לדבר עם נתונים, ויודע להפיק תובנות מנתונים. יש בו הרבה ידע והרבה מיומנויות. הוא יודע לדבר עם המחשב, או בעזרת שפת תכנות, או בעזרת תכנת אורנג' או תכנה אחרת. הוא יודע לנתח תוצאות עבודה של המחשב. אז זה מקצוע לא פשוט, אבל מאוד מאוד מאתגר ומעניין. דבר הבא, שעליו אנחנו דיברנו, זה בעיות בנתונים. בהרבה מקרים, כאשר נקבל נתונים, נאסוף אותם, נקבל אותם מגורם אחר, יכול להיות מצב שיש בנתונים בעיות. יש ערכים חסרים, ערכים לא הגיוניים, ערכים לא נכונים, דאטה בכלל לא נכון, זה יכול לקרות. ואחד הדברים החשובים שמדע נתונים צריך לדעת, הוא להתמודד עם נתונים לא נקיים, נתונים לא מוכנים, נתונים חולים. אז עשינו תרגיל כזה, נתתי לכם נתוני הסקר, ואתם מצאתם בו בעיות. אז מדע נתונים צריך לדעת להתמודד עם הבעיות, אז כאן יש הרבה כלי עזר. למשל באורנג' יש מודול, widget, שנקרא pre-process, עיבוד מקדים, שאחת המטרות שלו היא לעזור לנו להתמודד עם דאטה חולי. למשל, אתם יכולים לראות כאן בשקף, יש כאן כפתור, אופציה, לעשות input missing values. אפשר להשלים ערכים חסרים. זה אנחנו נלמד כאשר הגיע הזמן. דבר נוסף שעליו דיברנו בשיעור קודם, זה סוגים של הנתונים. נתונים יכולים להיות מסוגים, מאפיינים של נתונים יכולים להיות מסוגים שונים. אנחנו בקורס שלנו, בעיקר נדבר על ארבע סוגים של נתונים. נתונים מספרים, כמותים, למשל משקל של אדם, כמה קילו וגרם הוא שוקל. נתונים יכולים להיות קטגוריאליים, למשל גבר, אישה, סיים בית ספר, סיים אוניברסיטה, לא סיים שום דבר. נתונים שמסמנים תאריכים, כמה זמן עבר, או מה השעה עכשיו, מה היום עכשיו, מה תאריך היום, ונתונים טקסטואליים, מכרזות, טקסטים, פסקות. זה בעיקר הסוגים הנתונים שאיתם אנחנו נעבוד, וגם תמונות. תוכנה אורנג' עוזרת לנו, והיא מנסה להבין מה הסוג של כל אחד ממאפיינים בדאטה שלנו. אז היא מנסה להבין ולנחש. ברוב המקרים היא מצליחה להבין טוב מאוד מה הסוג של נתונים, כמו שאתם רואים כאן, גיל, נומרי, מין, קטגוריאלי. ואם התוכנה אורנג' לא מצליחה, אנחנו יכולים לעזור לה. אפשר לשנות סוג של נתונים. זהו חברים, זה סוף התזכורת. פרק הבא. מטרות וסוגים של למידה מחוץ, של machine learning, של מתמטיקה. חברים, יש הרבה שאלות והרבה שבהם למידה מכונה יכולה לעזור. אבל יש שתי שאלות מאוד מאוד חשובות שעליהן אנחנו נדבר עכשיו ונראה אותן הרבה בהמשך הקורס. זה שאלות של חיזוי, ניווי, forecasting, ושאלות של הסבר, explanation. בשאלות של forecasting המטרה היא כזו, בדרך כלל. יש לנו נתונים, אנחנו רוצים לעשות אנליזה אוטומטית או חצי אוטומטית לנתונים קיימים, ללמוד מהם, להבין איך הם בנויים, ואז להסיק על נתונים חדשים שעדיין לא ראינו, על עתיד, מה שאנחנו רוצים. דוגמה,
יש לנו נתונים של מטופלים, על כל מטופל כתוב, כתוב מה הפרמטרים שלו, איזה תרופה הוא קיבל, ובא קרה בסוף, בסוף של דבר, האם הוא מת או חי. אז הנתונים שלנו הם מוגבלים, נגיד 1,000 תצפיות. אז אנחנו רוצים שמחשב בצורה אוטומטית ילמד את הנתונים האלו, איכשהו, וכאשר הגיע מטופל חדש, שמחשב לא ראה, על סמך ידע שהוא למד, הוא יגיד לנו, מטופל הזה נמצא בקבוצת סיכון, תנו לו תרופה א'. מטופל הזה לא נמצא בקבוצת סיכון, שילך הביתה, ויחזור עוד שנה. זאת מטרות חיזוי. אנחנו רוצים על סמך דאטה קיים, להיות מסוגלים לעשות עסקה על נתונים חדשים שעדיין לא ראינו, לתת עבורם תחזיות. הבעיה השנייה היא יכולת להסביר. לא תמיד, אבל לפעמים בנוסף לחיזוי, אנחנו נרצה גם להסביר למה התחזית שלנו היא כזו ולא אחרת. תחשבו שבניתם מערכת שנותנת משכנתא. יותר מזה, היא פשוט מחליטה האם לבן אדם הזה לתת משכנתא או לא. אז בהרבה מקרים זה לא מספיק להגיד למישהו שאני לא אתן לך משכנתא, אולי כן. אבל בהרבה מקרים אנחנו נרצה גם להסביר לבן אדם למה נתנו לו משכנתא ולמה לא. אז יש מקרים שבהם לא רק חיזוי חשוב, אלא חשוב גם להבין מה גרם לתוצאת חיזוי. למה אנחנו חושבים לבן אדם הזה לא כדאי לתת משכנתא? למה המערכת אומרת שלמטופל הזה צריך לתת תרופה א'. אז אלו שתי שאלות מאוד מאוד חשוב. מה יותר חשוב? חיזוי או הסבר? אין תשובה, זה תלוי במטרה. הנה דוגמה. אם אתם בונים רובוט שישחק בבורסה, אז יכולת הסבר לא כזה חשוב, נכון? אולי, אבל לא חשוב. מה שחשוב, שיעשה הכי הרבה כסף, אם לא יהיה כזה, לא יהיו הרבה סיכונים. בקיצור, מה שחשוב זה כסף. לעומת זאת, אם אתם בונים מערכת רפואית שאמורה להגיד לרופא איזה תרופה לתת למטופל, להמליץ לרופא, אז כאן יכולת הסבר היא חשובה. כי בהרבה מקרים המטופל יכול לשאול, למה נתת לי תרופה א', למה להוא נתת תרופה ב'. ואז רופא יכול להגיד, המערכת המליץ לתת לך תרופה א', כי גיל שלך הוא ככה, לחן דם שלך הוא ככה ודופק שלך הוא ככה, ולכן קיבלת א'. אז במקרה הזה אולי אנחנו יכולים קצת להקטין יכולת חיזוי, שיהיה פחות טובה, אבל לזכות לקבל בזה יכולת הסבר יותר טובה. אז יש פה סוג של טרייד. שהחוקר, אתם תצטרכו לבחור מה יותר חשוב ועד כמה כל גורם לכם חשוב לכם במחקר או בעבודה. יכולת להסביר או יכולת פרדיקציה. בסדר? ועכשיו אני רוצה לספר לכם בגדול איך עובדים במדעי נתונים. אני רוצה להסביר לכם, לספר לכם על פרדיגמה של מדעי נתונים. זה לא פרדיגמה יחידה, זה לא גישה יחידה, אבל זה גישה מאוד מאוד ידועה ומקובלת. וזה חשוב, זה רעיון כללי, אבל מאוד חשוב. נשתמש בו בהמשך הקורס. אוקיי, אז רעיון הוא כזה. יש לנו נתונים, ונגיד שלשם פשטות, שיש לנו נתונים טבלאיים. אז יש לנו הרבה פיצ'רים, אבל בין כל הפיצ'רים יש פיצ'ר אחד מיוחד. לא קוראים משתנה מטרה, משתנה מוספר, משתנה תלון. התנהגות של פיצ'ר הזה אנחנו רוצים ללמוד. אנחנו רוצים להבין מי משפיע או איך לנבות את הערך של הפיצ'ר הזה. לכן קוראים לו משתנה מטרה, משתנה מחקר. בנוסף למשתנה מטרה, לטארגט פיצ'ר, יש הרבה פיצ'רים שקוראים להם משתנים מסבירים, משתנים בלתי תלויים. המשתנים האלו, המטרה שלהם לעזור בניווי של ערך של משתנה מטרה. מי מוכר בין כל הפיצ'רים, מי יהיה משתנה מטרה? בדרך כלל חוקר או מנהל, אם אנחנו מסתכלים בעבודה.
אז בדרך כלל יודעים מה משתנה מתי. אם אתם החוקרים, אתם רשאים לבחור מי יהיה משתנה מתי. אבל בדרך כלל זה הפיצ'ר המעניין, שאותו אנחנו הולכים ללמוד. בסדר? אוקיי. אז יש לנו דאטה טבלאים, יש לנו משתנים בלתי תלויים ומשתנה מתי. ואנחנו רוצים ללמוד איך מתנהג משתנה מטרה כפונקציה של משתנים בלתי תלויים. אבל אנחנו לא נעשה את זה בצורה ידנית, חברים, כי אין לזה סוף. יש לנו המון נתונים, ועבודה ידנית מאוד מאוד יקרה ואיטית. אז אנחנו נשתמש בדאטה הזה, הוא נקרא קבוצת אימון, אנחנו ניקח את הדאטה ונשלח אותו לאלגוריתם למידה מחוץ. ונגיד לו, יש הרבה אלגוריתמים קודם כל, צריך לבחור אלגוריתם נכון. אז אנחנו נבחר אלגוריתם נכון, אלגוריתם של Machine Learning, ונשלח לו נתונים. ונגיד לו, תלמד אתה. אנחנו קצת נעזור לך. ואז אלגוריתם ילמד את הנתונים שלנו, והחזיר לנו קופסה שחורה, מודל חיזוי חדש. ואנחנו נוכל להשתמש במודל הזה. למשל, הגיע מטופל חדש, תצפית חדשה, אנחנו נכניס אותה למודל שקיבלנו מאלגוריתם, והמודל יגיד לנו, המטופל הזה חולה, תן לו תרופה א'. מגיע עוד מטופל, המודל יגיד לנו, זה נמצא בקבוצת סיכון, תן לו טיפול ב', וכך הלאה. זאת הפרדיגמה. המודל יכול לטעות, יכול לטעות קצת, הרבה, אנחנו רוצים שהמודל שלנו יהיה טוב. אז בנוסף לכל מה שאתם רואים עכשיו, אנחנו נרצה גם לבדוק עד כמה המודל שלנו טוב. אנחנו נרצה להעריך איכות שלו. בשביל זה יש לנו שקף. אז אני קצת מרחיב את הפרדיגמה. בסופו של דבר יש לנו לא קבוצה אחת של נתונים, אלה שתי קבוצות. ואני אגיד לכם, אחר כך יהיו לנו שלוש קבוצות, אבל יש לנו שתי קבוצות. קבוצה אחת נקרא לו קבוצת לימוד, train test. זה קבוצה שיש בה משתנים בלתי תלויים ומשתנה תלוי. אנחנו נשתמש בקבוצה זו כדי ללמוד את העולם. אנחנו נשלח את הנתונים האלו למודל, ואז יותן לנו מודל פרדיקציה. זה המודל הזה. כאן הוא כאן. אחרי שקיבלנו מודל פרדיקציה, אנחנו נרצה לדעת, לפני שנשתמש בו באמת, עד כמה הוא טוב. אז אנחנו ניקח נתונים נוספים, קבוצת בוחן, טסט סט, ונבדוק איך מודל שלנו עובד על נתונים האלו. ניתן לו ציון, ואם הציון הוא מספיק טוב, אנחנו נגיד, הנה יש לנו מודל להשתמש בו. זה הרעיון, ותשימו לב, זה מאוד דומה איך שאתם לומדים באוניברסיטה, איך שאתם לומדים. בהתחלה אתם לומדים את החומר, ואז מרצים צריכים לבדוק כמה טוב למדתם את החומר, ואז הם נותנים לכם מבחן. והשאלות במבחן, הלוואי זה היו אותן שאלות שהיו בהרצאה, אבל בדרך כלל מביאים שאלות חדשות. זה בדיוק טסט זה. אוקיי? אז זאת הפרדיגמה. זאת לא פרדיגמה יחידה. זה לא כל הפרדיגמה. הדברים הם יותר מורכבים, אבל בחירוף ראשון ככה זה עובד. מחלקים את הנתונים לשתי קבוצות, train וset. על קבוצת train אנחנו מלמדים מודל, מקבלים מודל חיזוי, בודקים איכות של המודל חיזוי על דאטה חדש, נוסף, קבוצת בוחן, ואם מודל מספיק טוב, משתמשים. בסדר? יהיו לנו דוגמאות. זה אני סיפרתי לכם רק בגדול. תראו דוגמאות ותראו איך כל זה עובד ביחס לפרטים. אוקיי. עכשיו, כאשר דיברנו, אחרי שדיברנו קצת על איך עובדים במודל נתונים, הגיע הזמן לספר לכם איזה סוגים של בעיות יש. אז בגדול, בגדול, שנייה אני אקח את, חברים, יכולות להיות בעיות שיש משתנה מטרה, זה מה שאנחנו לומדים, לפחות שלושה שיעורים, ויש מקרים שאין משתנה מטרה. זה נלמד לקראת סוף הקורס.
כאשר יש לנו משתנה מטרה, זה המשתנה המחקר, זה אותו משתנה שאותו אנחנו רוצים ללמוד. יש שתי מקרים, שתי עולמות שלמות ששניהם אנחנו נלמד. אם משתנה מטרה הוא כמותי, מספרי, אנחנו נגיד שאנחנו פותרים בעיית רגרסיה. לא להתבלבל עם רגרסיה ליניארית, זה לא זה. אז עוד פעם, אם אנחנו פותרים בעיית למידה מכונה, ויש לנו משתנה מטרה, והוא כמותי, אנחנו נמצאים בעולם בתחום של בעיות רגרסיה. אם יש לנו משתנה מטרה, והוא קטגוריאלי, אנחנו פותרים בעיה מתחום, בעיית סיווג, קלסיפיקציה, קלסיפיקיישן. זה אלו שתי עולמות שאנחנו נלמד אותם בשיעורים הבאים. כאשר הגיע הזמן, לא היום, לא פעם הבאה, אנחנו נסתכל במקרים מאוד מעניינים שאין משתנה המטרה בכלל. ואז אנחנו נלמד את התחום הזה, אבל נשאיר אותו, שיחכה בסבלנות. בסדר? אז עוד פעם אני חוזר ונעשה כמה שאלות פשוטות. אם משתנה מטרה כמותי, בעיות רגרסיה. אם משתנה מטרה קטגוריאלי, בעיית קלסיפיקציה. בוא נסתכל על מספר בעיות, וננסה להבין מי כאן בעיות רגרסיה. באיזה בעיות האלו משתנה מטרה יכול להיות כמותי. תעשו פאוזה ותחשבו. תיזוי בחיר עתידי של יין. אתם רוצים לדעת כמה יין יעלה עוד שנה. מחיר זה משהו כמותי, כסף. זה בעיית רגרסיה. חיזוי מנצח בבחירות. נניח שבבחירות יש לנו א', ב' וג', ורק אחת מהן ינצח. זאת בעיית סיווג, בעיית קלסיפיקציה. אנחנו צריכים לדעת מי ינצח. חיזוי החלטה של בית משפט עליון. לפני שבית משפט עליון יקבל החלטה, אנחנו רוצים לדעת מה היא תהיה, לקבל, לדחות או להחזיר לבית משפט קודם. זאת בעיית סיווג. חיזוי, סוג של אס-אמס, ספאם, נוט ספאם. זאת בעיית סיווג, נכון? חיזוי מחיר של בית. יש לכם בית, הם רוצים לחזות מה יהיה מחיר שלו. בעיית רגרסיה זה כמותי, נכון? אוקיי. מה שאתם רואים כאן, תסתכלו, יש כאן נתונים לא אמיתיים, נתוני צעצוע, אבל בואו נסתכל על איזה בעיה כאן מדובר. יש פה משתנים בלתי תלויים, בצבע שחור, רק שנייה חברים. אז כמו שאתם יכולים לראות כאן חברים, יש לנו פיצ'רים. בלתי תלויים, ויש לנו פיצ'ר שהוא משתנה תלוי. אז מטרה כאן על סמך פרמטרים של אדם, להחליט האם לתת לו הלוואה או משכנתה או לא. האם זאת בעיית סיווג או בעיית רגרסיה? זאת בעיית סיווג. אנחנו מחליטים אחת משתי קטגוריות, לתת או לא לתת. נכון, זו דוגמה לבעיית סיווג. אוקיי, יפה חברים. אם עדיין לא עשיתם הפסקה, תעשו הפסקה ותחזרו, אנחנו נעשה פרק הבא. בפרק זה אני רוצה להכיר לכם תהליך שנקרא CRISPDM, Cross Industrial Standard Protocol לData Mining, זה הפרוטוקול המומלץ לעבודה של מדע נתונים. ממליצים לעבוד לפי הפרוטוקול הזה. זה פרוטוקול סטנדרטי שמאפשר לעבוד בצורה סטנדרטית. אתם יודעים, אם כולם עובדים בצורות שונות, לפעמים זה יכול לייצר בלגן. אז זה פרוטוקול שהוא מלצה, ככה כדאי לעבוד, או בערך ככה כדאי לעבוד, כאשר עובדים עם נתון. אוקיי, אז בואו נלמד את הפרוטוקול. לפני זה, איך עובד מדע נתונים? מה אתם חושבים? לא עושה שום דבר כל היום, כל הזמן עובד. חברים, נראה. הלוואי אם ככה היה נראית עבודה של מדע נתונים.
אוסף נתונים, מכניס אותם באיזושהי צורה למחשב, מחשב עובד, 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 פח, יש פתרון מוצלח. זאת מטאפרה שלנו, שראינו אותה בשור קודם. אבל ככה לא קורה. ככה לא עובד מדע נתונים. עבודה של מדע נתונים היא יותר מורכבת. ומדעני נתונים שונים עובדים בצורות שונות. אבל בכל מקרה שיהיה איזשהו סדר, מגדירים פרוטוקולים, הוגדרו פרוטוקולים שונים, שאיך כדאי לעבוד למדע נתונים. אנחנו לא נלמד כל הפרוטוקולים, אני אכיר לכם פרוטוקול אחד, רק שתדעו. אולי יעזור לכם. CRISPM, DM, Cross Industrial, Standard Protocol, Data. אז בואו נכיר את הרעיונות הגדולות של הפרוטוקול הגדולים. קודם כל תשימו לב, כל העבודה סביב נתונים. נתונים זה רכיב קשור. אז כאן יש שלבים, יש פה שישה שלבים, ומה שחשוב לב בינתיים, שאפשר לחזור משלב לשלב. זה לא כביש חד סטרי, אפשר לחזור. אז בואו נבין ובואו נדבר על כל אחד מהשלבים. שלב ראשון, הבנת עסק או הבנת המחקר, שבו אנחנו רוצים להבין מה אנחנו רוצים לפתור. איזה שאלת מחקר אנחנו רוצים לחקור, איזה בעיה יש בחברה שלנו שאנחנו רוצים לפתור, צריך להבין למה אנחנו כאן, מה הבעיה. זאת שאלה מאוד חשובה, חברים, לא כדאי להמשיך לעשות דברים עד שלא מבינים מה רוצים לעשות. ואז עוברים לשלב הבא, הבנת דאטה, הבנת נתונים. זה שלב שני. כאן צריך להבין איזה נתונים יש לנו. האם הנתונים שיש לנו הספיקו כדי לענות על השאלה? ואם לא, צריך לחזור, אולי לשנות את השאלה. ואולי צריך לאסוף עוד נתונים, אולי צריך לקנות נתונים נוספים. צריך להבין מה האיכות של הנתונים שיש לנו. האם אנחנו נוכל להבטיח הבטחת מידע כאשר נאסוף את הנתונים. בשלב הזה גם הרבה מסתכלים בהצגות ויזואליות של נתונים כדי להבין מה הם מספרים, מה אפשר לראות בתוך הנתונים. אז כמו שאתם יכולים כאן לראות, יש הרבה דו-שיח בשלב ראשון ושתיים. אחרי שאנחנו הבנו נתונים שלנו, הבנו שאלת מחקר, וחושבים שזה מספיק, אנחנו עוברים לשלב הכנת נתונים. זה שלב שאנחנו מכינים את הנתונים להמשך עבודה. מטפלים בנתונים ממקורות שונים, צריך לייחד אותם. מטפלים בתצפיות חריגות אם צריך. מטפלים בערכים חסרים אם צריך. אם יש כפילויות שמיותרות, צריך למחוק אותם. מטפלים גם בהם. חברים, השלב הזה, אפשר להגיד בגרשיים, הוא שלב הכי מייף, הכי מלוכלך, אבל זה שלב קריטי, צריך לעשות אותו. אין ברירה. אף אחד לא יעשה במקומנו את העבודה. אחרי שאנחנו מכינים, מנקים את הדת, אנחנו עוברים לשלב הבא. יש אנשים שקוראים לו שלב הכי רומנטי, לא יודע מה יש פה, אבל אולי, שבו אנחנו לוקחים את הנתונים, רק שנייה. אז כאן, בשלב הזה, אנחנו לוקחים את הנתונים ומלמדים מחשב ללמוד. כלומר, נותנים לו נתונים, לאלגוריתם, הוא לומד את הנתונים. הוא מנסה למצוא בתוך נתונים פאטרנים, להבין אותם, ללמוד אותם, להסיק מסקנות. אז אנחנו מלמדים כאן מודלים שאחר כך נשתמש בהם. כאן אפשר ללמד מודל אחד או מספר מודלים. אחרי שאנחנו מקבלים מודלים, לפני שנוכל להשתמש בהם, אנחנו נרצה לבדוק שמודלים שלנו טובים. אנחנו נרצה לעשות להם מבחן. אז בשלב הבא אנחנו בודקים מה האיכות של המודל. אם איכות מספיק טובה, אפשר לעבור לשלבים הבאים. ואם איכות לא מספיק טובה, אפשר לחזור לאחד השלבים הקודמים. אפשר לשנות שאלת מחקר, אפשר לאסוף נתונים חדשים, אפשר להכין נתונים בצורה אחרת, אפשר לנסות מודלים אחרים, אבל אם איכות לא מספיק טובה, צריך לעשות.
אם בסופו של דבר מצאנו מודל טוב עם איכות מספיק טובה, אפשר להשתמש בו. אפשר לפרסם מחקר, אם אנחנו מדברים על מחקר, כן? בואו נלך לשקף הבא. אפשר להשתמש במודל שלנו בחברה שלנו, זהו, מודל יוצאת לחיים. תשימו לב כאן, אם בניתם מודל טוב ומשתמשים בו, זה כנראה זה לא יעבוד לאורך הרבה שנים או לאורך הרבה זמן. באיזשהו שלב יכול להיות שמודל שלנו תתחיל לעבוד פחות טוב. ואז אנחנו נצטרך לחזור לשלבים קודמים, לתקן את המודל שלנו כך שתעבוד יותר טוב. אז זה מהלך עבודה לפי הפרוטוקול CRISPMDA. אוקיי, הפרוטוקול הזה מומלץ, אז אתם יכולים להשתמש בו, להצמד אליו. אני מזכיר, מסכם אותו, העבודה היא סביב נתונים, יש כאן שישה שלבים עיקריים, ואפשר לחזור משלב לשלב, לפי הצור. איפה קורס שלנו, איפה אורנג', תוכנת אורנג' עומדת בתהליך הזה? אז אורנג' יכולה לעזור לנו, תוכנת אורנג' יכולה לעזור לנו בארבע שלבים המרכזיים של המודל. הבנת נתונים, ויזואליזציה של נתונים, הכנת נתונים, איחוד נתונים ממקומות שונים, בניית מודלים שונים ובדיקת איכות המודל. בכל ארבע שלבים האלו אורנג' תעזור. בהבנת עסק, בבחירת שאלת מחקר, אורנג' לא תעזור. אתם צריכים לבד או עם המנחים שלכם. ושימוש במודל זה גם לבד. אבל השלבים החשובים, אורנג' יהיה לצדם. אוקיי, חברים, זה בגדול על התהליך. אני אגלה לכם סוד, התהליך הוא יותר מורכב. אז יש לו יותר שלבים. אז מה שראיתי לכם זה רק שלבים העיקריים. אם אתם רוצים לדעת יותר על התהליך הסטנדרטי לעבודה עם נתונים, אני שם לכם לינק, אתם מוזמנים לקרוא. אוקיי חברים, אנחנו עוברים לפרק הבא. בפרק הזה אנחנו נדבר על ויזואליזציה של נתונים. אנחנו נראה שלמדע נתונים כדאי להסתכל בהצגה ויזואלית של נתונים, לא רק בטבלאות. חברים, קשה להסתכל בטבלאות, קשה לראות משהו בטבלה. בטבלה קטנה, 3x3, 2x4, אולי קל לראות. אבל אם טבלה יש יותר מ-30 שורות, 30 עמודות, זה כבר קשה. אז בהרבה מקרים מדע נתונים מתעסק עם ציורים. אז אנחנו נדבר עכשיו על דרכים לעשות ויזואליזציה לנתונים, להציג נתונים בצורה גרפית. אז זה הנושא של השיעור הזה. תמונה שווה 1,000 מילים. מסכימים? אוקיי. אני אתן לכם עצה. אם אתם לא יודעים מה לעשות, תתחילו לצייר. קצת אחרת. אם מדע נתונים צריך לעבוד עם הנתונים, אחד מהשלבים הראשונים שכדאי לעשות, זה לצייר את הנתונים. כי בעזרת הצגה ויזואלית, בעזרת הסתכלות על ציור, לפעמים אנחנו יכולים להבין משהו שהיינו מפספסים, אם לא היינו מסתכלים בציור. ולא צריך ללכת אחורה, רחוק. הנה דוגמה. בשיעור קודם, לפני שבוע, אנחנו הסתכלנו בנתונים של סקר. ושם היו נתונים של משקל של סטודנטים. והיה מישהו חד עין, שאמרה, יש סטודנט שמשקל שלו מאוד שונה משאר המשקלים. אבל היא מצאה את זה על ידי הסתכלות בכל הטבלה. ואמרתי לכם, זה לא כל הטבלה, זה רק חלק מהטבלה. זה לא קל. אם היינו בונים איסטגרמה של משקלים, וזאת איסטגרמה של משקלים, היינו מיד רואים שיש מישהו כאן שמשקל שלו מאוד מאוד שונה ממשקל של כל הנשים. אז מיד היינו רואים שיש משהו מוזר, חריג, שדורש תשומת לב. נכון? איך אנחנו קוראים את האיסטגרמה הזו? אז בואו נראה. אז קודם כל מדובר על משקל. משקל הוא פרמטר כמותי. כמו שאתם רואים, בניתי את האיסטגרמה באורנג',
העברתי נתונים ממודול פייל למודול דיסטריביושנס, ובניתי את האינסטגרם. איך אנחנו קוראים אותה? מספר הסטודנטים וסטודנטיות עם משקל עד 72.2 קילו, היו 29 סטודנטים. מספר הסטודנטים עם משקל בין 72.2 עד 85.3 היה 10. והיה סטודנט בודד עם משקל כזה. ואנחנו רואים ויזואלית מיד שיש פה תצפית חלקה. היום בשיעור נדבר קצת יותר על היסטוגרם. אז תהיו סובלנים. עוד דוגמה מאותו סקר. מספר שנות לימוד של אדם. אתם רואים, יש 12 איש שלמדו בין 10 ל-11 שנה. יש 10 אנשים שלמדו בין 11 ל-12 שנה. יש 2 אנשים שלמדו בין 2 ל-14 שנים. ויש גם יותר מ-4 שלמדו יותר מ-14 שנים. כנראה סטודנטים שנגיד. ופתאום יש מישהו אחד שלמד בתוך פחות מ-3. ואז זה פתאום, זה מיד, זה מערר שאלות. האם זה, אולי זה תצפית חריגה, אולי זה נתונים לא נכונים. אבל מה שהדוגמה הזו שוב מראה, שכאשר אנחנו מסתכלים על הדאטה שלנו בצורה ויזואלית, יותר קל להבין את הנתונים, לגלות דברים מוזרים או חשודים. אוקיי. חברים, קיימים כלים שונים להצגה ויזואלית של נתונים. יש הרבה כלים. דיאגרמת מקלות, איסטגרמה, דיאגרמת פיזור, גרף פיזור, דיאגרמת פאי, דיאגרמת עוגה, יש המון. חלק מהצגות גרפיות יותר מוצלחות וחלק פחות. לא נדבר על כולם. זה לא מטרה של הקורס שלנו. אפשר לעשות קורס שלם על הצגות גרפיות של נתונים. לא נעשה את זה. אנחנו נסתפק ב-20 דקות. הצגה גרפית של נתונים, בין היתר, תלויה גם בסוג של נתונים. למשל, אם אתם רוצים להציג נתונים קטגוריאליים, אז גרף מקלות יכול לעזור, בר צ'אט. ואם אתם רוצים להציג דאטה מספרים, אפשר להשתמש, למשל, באינסטגרם, או בוויולין פלוט, או בכלים אחרים. אז לכל סוג של נתונים מתאימים כלים שונים. מן הסתם. אז בואו נתחיל מגרף מקלות. גרף מקלות אפשר להשתמש בעבור דאטה קטגוריאלי, והוא מראה לנו פשוט כמה תצפיות מכל סוג יש. הנה די שימוש ב-Orange. שוב פעם מחברים למודול פייל את המודול Distributions, בוחרים, אתם רואים, בוחרים מאפיין קטגוריאלי C, מין, והנה גרף מקלות. בדאטה סט הזה היו קצת יותר נשים, 22 בערך, 21, ופחות גברים, נראה לי כמו 19. איפה הוא יכול לעזור לנו גרף מקלות? למשל, אם אנחנו רוצים לדעת באיזה קטגוריה יש הכי הרבה תצפיות. אז כאן מקסימום של תצפיות הוא בא מכאן. על מה הגרף הזה? על מספר, על כמה קופי אנשים שותים. ואתם יכולים להגיד בצדק, אבל כמה קופי בן אדם שותה, זה יכול להיות מספרי, למשל משקל, של, או נכון, כמה שוקל קופי שבן אדם שותה. אבל כאן זה לא מספרי, תסתכלו טוב טוב, כאן זה משתנה מסולם קטגוריאלי. אנחנו לא מודדים מספר כוסות קפה, אנחנו רק שאלנו מאיזה קטגוריה אדם בא. לא שותה בכלל, קצת בינוני הרבה. אז זה דאטה קטגוריאלי. וכאן יש לנו גרף מקלות. אז הכי הרבה אנשים שותים מעט קפה. ואנחנו רואים את זה. זה כבר ענינו. מי שותה הכי פחות קפה? אם מסתכלים בגרף מקלות, אלו שותים הכי פחות. כאשר אנחנו מציגים נתונים ויזואליים, אם אנחנו נציג אותם בצורה לא הוגנת, אפשר לרמות. וזה לפעמים מה שעושים, אבל זה לא, אי אפשר, אל תעשו את זה.
говорим, кидай лярот на туни бецура на хуна. אבל אם לדוגמה איך אפשר לרמות? תשימו לב, זה ציור בסדר גמור, רואים כאן כל הנתונים, ואתם רואים שמספר, הבדל בין מספר אנשים ששותים קצת קפה, למספר אנשים ששותים בממוצע, בינוני קפה, הוא לא כזה קטון. כן, ההבדל הוא כמה איש. אבל אם הייתם מציירים אותם נתונים בלי אפס, ונגיד בלי המספרים האלו, אז היינו יכולים לקבל רושם שמעט אנשים שותים קפה מודרייט, בינוני, והרבה מאוד, פי חמש או שש פעמים, אנשים שותים מעט קפה. וזה לא נכון, זה פשוט תמונה לא מוצלחת. זו תמונה שיכולה להטות אנשים. אז אל תעשו את זה. אם אתם רוצים לדעת יותר על גרף מקלות, יש הרבה מידע באינטרנט, גרף מקלות יכול להיות הופכי, ענקי, אז הנה לינק. תוכלו לקרוא יותר. בסדר? אוקיי. עכשיו בואו נדבר על נתונים כמותיים מספרים. עבור נתונים כמותיים מספרים יותר מתאימה אינסטגרם. אז הנה אותם נתונים שלנו מהסקר, משתמשים שוב באותו order distribution, אבל עכשיו על פרמטר, על מאפיין מספרי, גיל. אז מה אנחנו רואים כאן? אינסטגרמה של גילאים. מה אנחנו יכולים ללמוד ממנו? אנחנו יכולים ללמוד שגילאים של סטודנטים היו בטווח בין 18 בערך עד 29. אז יש לנו טווח של גילאים. אנחנו יכולים לראות בכל תחום כמה סטודנטים היו. אז בתחום הזה, בין 18 עד, אני יודע, עד 19 וחצי, היו שתי סטודנטים. בתחום הזה היה רק סטודנט אחד. בתחום הזה, בין 20 עד 21, היו שלושה סטודנטים. אז אנחנו רואים כמה סטודנטים היו בכל תחום, ואנחנו גם רואים את זה בצורה ויזואלית. זה למשל תחום שבו היו הכי הרבה סטודנטים. וזה תחום, וגם זה, שכאן היו הכי פחות סטודנטים. אז אנחנו רואים גם צורה של התפלגות, איך נראה בערך התפלגות של מספר סטודנטים, וגם רואים את האינסטגרם. אז על ציר X יש לנו הפיצ'ר שבו אנחנו מסתכלים עכשיו, במקרה שלנו זה גילאים, ועל ציר Y אנחנו רואים לפעמים כמות מספר פריטים בכל תחום, לפעמים אחוז מספר פריטים של בכל תחום, ולפעמים זה פשוט שכיחות יחסית, כמה אנשים נפלו בתחום הזה חלקי סך הכל התצפיות. אוקיי, השנייה זה קפץ. אוקיי, אז בנוסף לזה שאנחנו רואים אינסטגרם, לפעמים אנחנו יכולים גם להוסיף עקומה שעוקפת את האינסטגרם, ולראות קצת, לנחש קצת, להבין קצת את החוק התפלגות של הנתונים. האם זה בא מהתפלגות נורמלית, או אולי התפלגות אחרת. אם אנחנו נסתכל באינסטגרם, לפעמים אנחנו יכולים גם לנחש לפחות בערך מהו ממוצע. למשל כאן, אני לא יכול להגיד לכם מדויק מהסתכלות על אינסטגרם, אבל ממוצע, גיל ממוצע נמצא איפשהו כאן, בערך. מאינסטגרם אנחנו רואים גם את הטווח, על זה דיבר. אוקיי, בואו אני אשאל אתכם שאלה. נגיד יש לנו אינסטגרמה של מספר שעות שסטודנט עושה ספורט בשבוע. ותשימו לב כאן, על ציר Y יש לנו אחוזים, אחוז מכל אוכלוסייה. אז יש אנשים שעושים בין 0 ל-2 שעות, בין 2 ל-4, בין 4 ל-6, אז תגידו לי בבקשה, כמה אנשים עושים ספורט בין 2 ל-4 שעות? תעשו פאוזה ותענו, זאת שאלה פשוטה. אוקיי, בערך 42-41 אחוזים עושים ספורט בין 2 ל-4 שעות. נכון. עוד דבר אחד בהקשר לאינסטגרם. חברים, כאשר אתם בונים אינסטגרם, אתם בוחרים לכמה תתי אזורים לחלק כל התחום. אתם יכולים לחלק אותו למעט תתי אזורים, ואז תקבלו אינסטגרם מאוד גסה, כמו זה, חילקנו כל התחום רק לשתי תתי אזורים.
Атем Ихулим, Лихалек, это колят хумли арбето тейзури. Васти каблю инстаграма меот мота дина. Олас от машу бэмц. Васти каблю инстаграма бэмц. Ас эхладат. Лекама татей изурим лихалек этот хум. Эн чува математит медуекет, че математами. Нису вите я. Ти стаклю, ти насу алиф бет гимель ветеру, мани ралхам ютер. Векан, они царих лагидаха мазара, ахата хисронот шел инстаграма, еш анашим шеловим инстаграма, еш хуким шеловим инстаграма, ти ахат ми хисронот шел инстаграма, аль бьетей пхира, миспар шонешель халукот, то те изарим, лифамим ифшар лягели инстаграма шунот лигамры. Им не халек, это тхум лихамеша изурим, не кабель машу шедумели итпальгут нормали. ואם נעשה שמונה אזורים, זה יהיה שונה מהתפלגות נורמלית. אז בעצם חוקר יכול לבחור מה שהוא רוצה, או דומה למה שהוא רוצה. וזה לא טוב, זה לא מדעי. אנחנו היינו רוצים צורה אחידה, שלא תלויה ברצון שלנו. נכון? לכן יש אנשים שלא אוהבים, דווקא אינסטגרמות לא אוהבים. כי זה אפשר לשחק פה ולרמות. ולפרסם בז'ורנל את האינסטגרמה שאתם רוצים. אבל אפשר לקבל אינסטגרמה שיראה הפוך לגמרי. אז זה אחת הסיבות שלא אוהבים את האינסטגרמה. אינסטגרמה עוזרת לנו גם להבין צורה של התפלגות, צורה התפלגות של המאפיין, אז יש כמה צורות ידועות, אני פה גדול אגיד לכם רק שתדעו. אז מה שאתם רואים כאן, עוד פעם אני לא נותן הגדרה מתמטית, רק הגדרה כזאת ויזואלית, אינטואיטיבית. אז אפשר להגיד שיש לנו כאן התפלגות סימטרית, סעיף אמצע, בערך סימטרית, לא מדויק סימטרית, כן? בערך סימטרית, אונימודלית. יש בה רק מקסימום אחד. התפלגות סימטרית, אונימודלית. גם כאן יש לנו התפלגות אונימודלית, עם זנב ימני. מצד ימינה יש זנב מאוד מאוד גדול, שדועך לאט לאט, אז זה התפלגות אונימודלית, מוטה ימינה עם זנב ימני קטן. כאן יש לנו התפלגות אונימודלית, מקסימום אחת, עם זנב מצד שמאל גדול, מוטה שמאל. כאן יש לנו התפלגות בימודלית. יש כאן שתי מקסימומים, מקסימום אחת כאן ומקסימום שני. כאן יש לנו התפלגות סימטרית, סביב ממוצע, זה גם דומה מאוד להתפלגות נורמלית, למי שמכיר. וכאן יש לנו התפלגות מוטה שמאלה, יש פה זנב מצד שמאל, וכאן התפלגות מוטה ימינה, יש פה זנב מצד ימין. הזכרתי, אבל לא הסברתי, שבנוסף להיסטוגרמה, אנשים אוהבים לבנות, יותר אפילו מהיסטוגרמה, לבנות מה שנקרא ויולין פלוט, ככה בונים אותו באורנג', אתם יכולים לנסות. הוא דומה להיסטוגרמה, אבל אתם רואים, הוא יותר רציף, אינסטגרמה יותר כזאת מלבנית והוא יותר רציף ויש אלגוריתמים מתקדמים יחסית מתמטיים עוזרים לבנות את הוויולין פלוט ויש אנשים שאומרים שדווקא הציור הזה משקף יותר טוב צורת התפלגות וכדאי להשתמש בו. אם אתם רוצים לדעת יותר על וויולין פלוט, קודם כל יש לכם כאן באורנג' חיל, ואם זה עדיין לא מספיק תסתכלו באינטרנט. אבל יש אנשים שאוהבים ומשתמשים בוויולין. אז בואו נסכם. אחת השלבים הראשונים בעבודה עם דאטה, זה הצגה גרפית של נתונים. הצגה גרפית של נתונים עוזרת לנו כחוקרים, כאשר אנחנו רוצים להביא נתונים שלנו, היא גם עוזרת לנו אם אנחנו רוצים להציג את תוצאות העבודה שלנו לאנשים אחרים. קיימים כלים שונים להצגות גרפיות, שמתאימים לדאטה מסוגים שונים. אנחנו דיברנו קצת על דיאגרמת מקלות, שמתאימה על גרף מקלות שמתאים לדאטה קטגוריאלי, ועל היסטוגרמות שמתאים לדאטה כמותי. יש כלים נוספים, חלק מהם נתמך באורנג', חלק לא. אם תרצו להשתמש בקורס שלנו בנתונים להצגה ויזואלית שלא למדנו, אתם יכולים. עכשיו תעשו הפסקה ותחזרו אחרי הפסקה.
אנחנו נדבר על מדדי מרכז.